לפני חודשיים חשבו עובדי ערוץ 10 שכיום שוק הטלוויזיה כבר יחזור למצב של שני ערוצים מסחריים. ברגע שאנחנו הבנו שערוץ 10 מבחינה כלכלית הוא ערוץ כושל ואין חלופה לרכישה שלו, והסיטואציה שבה הוא יקרוס היא חמורה יותר מבחינה תחרותית מאשר הסיטואציה שבה אנחנו נאפשר מיזוג עם רשת, מאותו רגע זה היה מרוץ נגד הזמן לסיים את הבדיקות ולאפשר את האישור כמה שיותר מהר. אבל מאז הנושא תקוע, כדי שהמהלך יצא לדרך, נדרש גם אישור הרשות השנייה. ממונה החליטה שאתם ערוץ כושל. אני אומרת לכם שאותי אישית זה מאוד העליב. אתמול התכנסה מועצת הרשות השנייה והחליטה לדחות את ההחלטה. נראה כי המחוקק לא התכוון לאפשר מיזוג כזה, נכתב. לפיכך על הרשות לאפשר לרשת, לערוץ 10 ולציבור שימוע מלא, נרחב ומבוסס, בטרם ההחלטה בבקשת המיזוג. התחילו כאן שימועים, התחילו להזמין את כל השחקנים בשוק, בעצם לחזור על הבדיקה שעשתה כבר הממונה על ההגבלים, וכל זה בלי שום סמכות, הכל במטרה שהזמן יהרוג את המיזוג ויהרוג את מקום העבודה הזה. עובדי חדשות 10 טענו לסחבת ועלו היום להתקפה אישית נגד יושבת ראש הרשות השנייה. יצא המרצע מן השק, זה ברור היום לכולם שיוליה שמאלוב-ברקוביץ' פועלת כדי לחבל במיזוג. מבקר הפנים של הרשות אמר שבניגוד להודעה, השאלה אם המיזוג עולה בקנה אחד עם החלטת המחוקק או לא עדיין בבירור, והעובדים טענו שהפער נובע ממניעים לא קשרים של שמאלוב-ברקוביץ'. נראה לי שיש כאן יד נעלמה שמנסה להחליש את שוק התקשורת בישראל. יש מי שרוצה בכך שערוץ 10 ורשת יתחננו על נפשם. ודי לחכימה, שיהיה ברור, לא ניתן לזה לקרות. שמאלוב ברקוביץ' מנגד עדפה היום בצבע הכסף בכאן רשת ב' את הרמיזות על כך שהיא פועלת בשירותם של הפוליטיקאים. לא היה ולא נברא, לא דיברתי מאיש מטעם ראש ממשלה, שר התקשורת לא מזמן קרא לי אליו לשיחה ושאל אותי מה קורה עם החלטה שלי לגבי מיזוג. שאלתי את השר, מה דעתך? אמר לי השר, אני לא מתערב לך בשיקולים. את תחליטי כן או לא. אני לא רוצה שיסגר ערוץ טלוויזיה בישראל. בינתיים בעלי המניות של ערוץ 10 ורשת ממשיכים להזרים כספים ולהפסיד כספים, אבל השעון מתקתק והחשש הוא מהרגע שבעלי המניות בערוץ 10 יעצרו ו500 עובדי הערוץ יאלצו ללכת הביתה.